בוושינגטון, תחת חסודו של הבנק העולמי, נחתם הסכם בין הרשות הפלסטינית, ירדן וישראל. יחתם מהר. יחתם מהר. להניח צינור מים, שיחבר את מפרץ אילת עם ים המלח, וכמה מתקנים בדרך, מתקני התפלה. זה הייתה הפתעה. אנחנו לא ידענו, לא עקבנו אחרי התנהלותו של המסע ומתן הזה. צפריר עינת, הוא כתב על הארץ ענייני סביבה, ומיד שוחח איתו על ההשלכות הסביבתיות של הצינור הזה. וסגי אלוני הוא אדריכל נוף ושותף בצוות פרויקט תעלת הימים. מטעם הבנק העולמי. תסביר לי דבר אחד שאני לא הצלחתי להבין. מה הקשר בין צינור שמוביל מים מים לים, מהרד סי לדד סי, למתקני התפלה, למים מתוקים לירדן ולרשות הפלסטינית? מה הקשר בין... תראה, יש... הפרויקט הזה של תעלת הימים הוא לא פרויקט חדש, כמו שאתם יודעים. גם הרצל דיבר עליו, ולפניו היה גם מהנדס סקוטי שדיבר עליו. זאת אומרת, אנחנו מדברים כבר על עשרות שנים של התיאוריה הזאת שהדבר הזה הוא אפשרי. יש הפרשי גובה, יש הפרשי גובה בין ים סוף לים המלח, הפרשים של 400 מטר, ויש פה פוטנציאל אנרגטי שצריך ויש כאלה שטוענים שבהחלט צריך לעשות בזה שימוש, וזה אנרגיה שאפשר לנצל אותה להתפלה. ואתה צריך להבין שאנחנו גם נמצאים באזור שמדברי, כמו שכולנו יודעים, ויש מדינות שכנות שלנו שחסר להם מים. אם אני מבין נכון, אם אני קורא נכון את המידע, אז מתקן ההתפלה יהיה לי בין עקבה לאילת, או באזור בירדן. נכון. עכשיו, זה הרחק מכל מפל. כן. אז שוב אני שואל, מה הקשר? אתה רוצה לענות? לא, תענה. אז אני אומר, יש הפרויקט הזה שאני הייתי שותף לצוות בדיקת ההתכנות שלו, ופרויקט שעובדים עליו בעצם כבר קרוב לעשור, בדק כל מיני מתווים אפשריים של הפרויקט הזה, ואחת המסקנות שהוא הגיע, שיש כל מיני מקומות שבהם אפשר למקם את מתקן ההתפלה. במקביל לזה, הירדנים רוצים לפתח יכולת התפלה אצלם, וניסו לראות איך אפשר לשלב את שני העניינים, איך לפתור את מצוקת המים. מתקן התפלה מוטב שיהיה ליד המים. נכון. ליד הים. נכון. נכון? כי צריך מים בשביל להתפיל. חשמל צריך איפה שיש הפרשי גבהים ניכרים. כן. או להקים סכר עצום קרוב לים המלח, לא קרוב למפרץ אילת. כן. איך זה מסתדר? סלח לי. בגלל זה צריך להבין שמה שחותמים עליו היום שונה מהפרויקט הגדול שמתוכנן בעתיד. זה משהו חלקי שגם מוגדר כפיילוט, שנועד לבדוק את ההשפעות של הזרמת... אז הצינור הזה הוא פיילוט. כן, הוא מוגדר כפיילוט. הפרויקט הזה מוגדר כפיילוט, זאת לא תעלת הימים ההיסטורית שעליה מדברים, היא אולי תבוא בהמשך. היא כוללת הקמת מתקני התפלה באמת בהפרשי הגובה. כאן אנחנו מדברים על מתקן שיהיה באזור עקבה, ובעצם המטרה העיקרית שלו זה לספק מים לירדן. שיונע על ידי דלק. שיונע... על ידי דלק שיבוא מ... מן הסתם. מדפטו. צריך באמת להבין את המוגבלות. אין שום קשר בין... צריך להבין באמת את המוגבלות. מדובר בצינור שיעביר סך הכל 100 מיליון קוב מים לים המלח. וים המלח בשביל להתאושש... זקוק ל-700 מיליון, או אפילו בשביל יותר. להתייצב. בשביל להתייצב, זקוק ל-700. ככה שמדובר בכמות יחסית קטנה מאוד, וכמו שאומר צפריר, מדובר בעצם בפיילוט. אבל ירון צודק, דבר שלא ברור זה שכל... כורכים בדבר הזה תחנת ההתפלה בעקבה, כשאתה לא מבין למה עושים... למה עושים תחנת את ההתפלה אפשר להקים בלי שום צינור. מה זה שייך? יש פה סוגיות, אני לא רוצה להיכנס לסוגיות המדיניות, אני לא פרשן מדיני, אבל יש פה סוגיה שניסו לפתור ביחד מכלול של נושאים, שאחד מהם זה באמת עיצוב מפלס ים המלח, הנושא השני זה אספקת מים לאזור, והשלישי זה מה שאנחנו רואים היום בעצם. כי קרחו את הכל בחבילה אחת. כן, אבל... מה אתה עושה כשיש מדינה, אם יש מדינה עם מצוקת מים נואשת, ואתה לא יכול לתת לה את הפרויקט הגדול בטווח הקרוב. אתה לא יכול לתת לה את הפרויקט הזה, ייקח... וסגי יכול להרחיב בעניין, רק לתכנן אותו, רק לבצע אותו, זה ייקח עשרות שנים, ואני לא חושב שאני מגזים. הביצוע המלא. מה אתה עושה עם מדינה שיש לה מצוקת מים נואשת, ואתה רוצה להניע את התהליך? אז אתה הולך על מין פשרה כזאת, שיש בה הישג מסוים. וגם... אבל יש דבר שלא מובן, שהיה כתוב היום בעיתונים,
שתחנת ההתפלה הירדנית תספק מים מוזלים גם לישראל. נכון. בתמורה, ישראל תיתן בכנרת מים לירדן. נכון. אין כבר מים לתת בכנרת. הרי לאחר שהגדילו את המכסה, אחרי הסיפור שהיה עם חלד משל וכל מה שקרה שם, אין כבר מה יקרה עם החקלאים בעמק הירדן. בעידן ההתפלה, האפשרויות של ישראל הן אפשרות גמישות וניהול משק המים הן יותר רחבות, ואני מניח שזאת ההנחה שעומדת מאחורי ההסכמה לתת מים. ולעומת זאת, המצוקה של ישראל בדרום, אם היא רוצה לפתח, היא גדולה. היא לא יכולה הרי עכשיו להתחיל להניע את מערכת הובלת המים של הדרומה. לכן היא תוכל להיעזר. יש יתרון יחסי בזה שיש מתקן שמייצר כמות מים גדולה. ההסכם הזה גם הוא צריך לעבור משאלם. אני רק רוצה להגיד בהקשר הזה, שלפחות במטרות שהבנק העולמי הגדיר לפרויקט, הוא הגדיר את פתרון מצוקת המים, עיצוב מפלס ים המלח, ואת מה שאנחנו רואים היום, שזה המודל לשיתוף פעולה אזורי. ומהבחינה הזאת אי אפשר להמעיט במה שקרה היום, נחתם היום הסכם. מבחינה אקולוגית, מבחינת פגיעה בסביבה, צפריר תמיד מטריע, כל מגע קל, אתה מזיז, זה הופך סלע, אז צפריר כותב על זה באמר בעיתון, זה בסדר, זה התפקיד שלך. בעניין הזה הוא פשוט נזעק, הוא חושב שגם צינור יפגע, העלאת טרקטור. אני לא נזעק, נזעקים אחרים ואני מביא את דברם, בואו נתחיל מזה. דבר שני... אתה כותב בנהבת לב כזאת, חשבתי שזה גם העמדה שלך. עם חלק מהדברים אני מזדהה כמובן, אני חושב שכולנו. הפרויקט שמדובר בו עכשיו הוא בהיקף הרבה יותר קטן, וסביר להניח, ואני לא מומחה, שההשפעות הסביבתיות שלו באמת יהיו הרבה יותר קטנות. השאלה הגדולה תהיה, מה יהיה אם בהמשך זה אכן יגדל והתרחב, ואז ההשפעות כבר עשויות להיות יותר משמעותיות. משום שבעצם עוד לא נבדק מה קורה כשמעבירים מים מים סוף לים המלח, איך כיצד זה משפיע על המים של ים המלח, אם זה גורם לשינוי הצבע שלהם, אם זה גורם לעצות, אם זה גורם לאלף ואחד דברים. זה לא מדויק. קודם כל, אני חייב להגיד שלפחות מצוות בדיקת ההיתכנות השקיע מאמצים אדירים, ובאמת עבדו על זה עשרות יועצים מכל העולם, בדגש על הנושאים הסביבתיים. אני חייב להדגיש את זה, כולל יועצים מישראל. ואת נושא ההשפעה הסביבתית על ים המלח, הוא היה נושא אחד הכי מרכזיים בתהליך בדיקת ההיתכנות. המסקנות היו של צוות המומחים, שבאמת בדקו את זה בכל הרמות, זה שעד 400 מיליון קוב לא צפוי נזק בלתי הפיך. הסבירות שלא יקרה נזק בלתי הפיך מעד 400 מיליון קוב. זאת אומרת, אנחנו מדברים היום על רבע מהכמות הזאת שתוזרם בנקודת זמן כלשהי בשנים הקרובות. אז גם את זה צריך להגיד שבסך הכל אני לא חושב שממהרים פה לעשות משהו. אני חושב שיש בדיקות מאוד מהותיות שנבדקו. ועם זאת, הנקודה שאתה העלית היא נקודה נכונה. זאת אומרת, עד שלא נוזרים מים בווליום גדול, בנפח גדול לתוך ים המלח, לא נדע את התשובות לאשורם. אי אפשר לדעת את זה רק ממודל ממוחשבים. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה. עסקה, אני עורכת שכיחה קבועה אצלנו. היא חוקרת נצרות ומרחבת.